תקבל בסיפוק את הידיעה ששלוש הקבוצות מתחתיה לא הצליחו לנצח. בואו נראה עכשיו את ההתקפה הזאת של מכבי, וזה שער! ודור מיכה מקבל כאן מסדר כבוד מההגנה של סכנין, המשפחה מריעה מהיציע, החבר'ה פשוט עמדו, נתנו לדור מיכה לעשות את המהלך שלו ולסגור כאן את העניין עם 2-0. פעולה יפה, פעולה חכמה של דור מיכה שמקבל את הכדור באגף ימי, נכנס לכיוון המרכז, הוא הולך לכיוון השער, רגל שמאל שלו, לא ביתה חזקה, ביתה חכמה, ביתה מדויקת. תראה, אמרתי לך שאני לא כך אוהב את החילוף של זהבי, אבל מכבי בפעולות אישיות יכולות לעשות גולים. אני לא אוהב את המשחק הזה שהם יחזיקו את הכדור ולא ינסו להפקיע כמה שיותר שערים, אבל גולים יכולים ליפול. כן, ואלי כהן יודע שההגנה שלו הייתה עכשיו כמו קונוסים. מיכה עבר בקלות, אף אחד לא ממש...